שלום לכולם, כאן כן עוד הקט, והיום אני בסרטון חדש. והיום אני משחק עוד פעם מיינקראפט. וזה פרק 2 של מיינקראפט. אז בואו נתחיל. זה עולם שלנו ששיחקנו פעם קודמת, כאילו בסרטון הקודם. הנה, בוא נמשיך. אז אני אצטיין בינתיים רק עם הכובע. בינתיים, אז... ההתחלה שמענו כסף. עדיין חושך, ואין אותו דבר. בין מה חושך. כל הראשון שמענו זה כבשה. אני זוכר שפה עומדנו הרבה זמים. טוב, אז כתבתם התגובות. בינתיים מה כתבתם? לא ראיתי אם כתבתם. לא הסתכלתי, אבל אני לא יודע אפילו אם כתבתם. מתברק מהפלאפון שאתה יודע לשחק. אף אחד לא כתב אף כלום. אני אכתוב בתגובות, כאילו את הדברים האלו של הפרק הזה ושל הפרק הקודם. לא, בבקשה, לא רציתי, לא עשיתי כלום. אני זוכר ש... טוב, אז בוא נזכיר את זה עוד פעם, שיש פה עולמות. שלווה זה אחד. תכתבו בתגובות מה אתם רוצים. שלווה זה אחד. קל, 2. רגיל, 3. קשה, זה 4. עכשיו אנחנו על הרגיל. שלווה, 1. רגיל, קל, 2. רגיל, 3. קשה, 4. אוקיי, בואו נמשיך. תמות. איי, נברח. לא רוצה למות עוד פעם, מול הצפים. אני כבר לא בסרטון, למות. רוצה להראות מול הצפים שאני טוב, אבל בינתיים אתה כבר יש לי גרוע. אוקיי. איי. אני מבקש שתכתבו בתגובות, אוקיי? שאני אדע איזה... אם אתם אוהבים להיות אותי איך שאני נפסל, אז תכתבו קשה, 4. תכתבו בתגובות, 4. אם אתם רוצים, שיהיה יותר קל או רגיל או שווה, את זה, 1. רגיל, אתם יודעים כבר, אין לי כוח להגיד את זה, אבל... אם אתם רוצים, אני יכול להגיד ריח. אוקיי, אז מצטער, יש לי משהו דחוף, זה הסרטון היום.